גדעון לוי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון. אני לא שואל את זה כדי להטריז ולא כדי לפתוח עכשיו איזשהו ויכוח קולני, אתה יודע, לאף אחד אין כוח בבוקר, ואני באמת רוצה להקשיב לך, אבל שגם תנסה להבין את השאלות. כשאתה כותב הבוקר, חמישה ישראלים חמושים נהרגו שלשום בכניסה להר הבית, אתה לא מרגיש שאתה מעודד טרור? לא, ממש לא. קודם כל, טרור אגב מכוון לאזרחים, לא מכוון לחיילים ושוטרים. אבל בכל מקרה, אני מסביר באתרי... זאת אומרת, רק כדי להבין, לא מדובר בעיניך באירוע טרור. מבחינתך, מבחינת ההגדרות שלך, גדעון לוי? כן, בוא, תראה, על פי הגדרה קלאסית, טרור מכוון לאזרחים. אבל אני מוכן לקרוא לזה אירוע טרור, בדיוק כמו שאני מוכן לקרוא אירוע טרור להתקפה של חיל אוויר על בתי מגורים בעזה. ואתה עושה את ההקבלה בלי למצמץ. כלומר, אתה לא מבין שיש כאן הצד הטוב והצד הרע, ואין פה סימטריה בין ה... אני מאוד מבין שיש פה הצד הטוב והצד הרע, ברור. מי הצד הרע? תשמע, בסיס האלימות הוא הכיבוש. זאת האלימות הגדולה. אגב, זה גם שפך הדם הגדול. אנחנו הורגים בהם הרבה יותר ממה שהם הורגים בנו, כולל אזרחים חפים מפשע. כמעט על בסיס יומיומי. סתם, קיבל לנו. לא. כי אנחנו חייבים לעמוד מול ההתנגדות לכיבוש. ככה זה הולך בהיסטוריה. ממש לא בא לנו. אנחנו היינו רוצים שהם ישבו בשקט. אבל מה לעשות? שום עם בטבל לא יושב בשקט מול כיבוש. התנגדות, כשאתה מתאר את זה ככה, היית אומר לגיטימית. ההתנגדות לכיבוש היא לגיטימית. בהחלט, אגב, על פי החוק הבינלאומי. גם במחיר של הרג של, כמו שאתם קוראים לזה בעיתון הארץ, של שני שוטרים ישראלים. לא, אני מאוד לא רוצה את ההרג הזה. כן, אבל אם אין ברירה, אתה אומר, והצד השני צריך להתקומם או משהו. שרון, יש ברירה לשים קץ לכיבוש. אבל בהינתן שלא שמנו קץ לכיבוש מסיבות כאלה ואחרות, כי אנחנו בצד הימני... אז זה יימשך. ואז זה לגיטימי גם. לא, שום דבר לכיבוש. לא לגיטימי בשפך דם, אין שפך דם לגיטימי. לא, אבל אם כזה. יש כובש ונכבש, וצריך כאן שיהיה סדר, אז מה לעשות? לפעמים הנכבש צריך להרוג כדי שיקשיבו לו. אולי הוא צריך להרוג, זה עוד לא סדר ללגיטימי. הבנתי. אני חושב שההתנגדות היא לגיטימית, כל אלימות וכל שפך דם, גם של ישראל וגם של הפלסטינים, אינם לגיטימיים. אבל אתה יודע לתת הצדקה לאירוע, כלומר, אתה יודע להסביר אותו רציונלית. לא הצדקה, אלא הסבר, אני בהחלט יכול לתת הסבר, כל עם, כולל העם היהודי, התנגד באלימות לחיבוש. וכשאתה נותן הסבר, נגיד, אם אני חושב ששניים, שלושת המחבלים האלה נתפסים בחיים, צריך היה להרוג אותם, אתה אומר, זאת הייתה פעולה שמקבילה לרצח, למרות שמדובר היה ברוצחים. אני רק מנסה להבין את, אתה יודע... פעם אחת ולתמיד, אתה יודע מה? ויש לי זמן היום גם לנסות להבין עד כמה רחוק אתה הולך ואיך אתה יכול לשכנע אותי שהמוח שלך הוא לא מעוות. וסלח לי על הביטוי. קודם כל, מוח מעוות או לא, זה לא אתה ולא אני, אנחנו לא מבינים מהו מוח מעוות ומהו מוח ישר. בעיניי מוח מעוות הוא מוח שחושב שבשביל לשמור על אל-אקצה שווה לשפוך דם. זה בעיניי מוח מעוות. אל-אקצה זה מקום שהוא קדוש בעיניך גם ליהודים? אל-אקצה קדוש למוסלמים. לא, אבל אתה קורא לזה אל-אקצה, אני קורא לזה הר הבית. אתה מדבר על המתחם עצמו. המתחם של המסגד לא קדוש לי בכלל. לי גם הכותל לא קדוש, כן? אבל אני בהחלט מעריך את זה של הרבה מאוד יהודים. הכותל הוא קדוש מאוד. אתה מבין שזה המקום הכי קדוש לנו היהודים? כן, ואני עדיין לא מבין מה הקשר בין קדושה לבין ריבונות, כן? יש הרבה יהודים שחושבים שהקבר באומן הוא מאוד מאוד קדוש להם. כן. מישהו אלה על דעתו לבקש ריבונות. אז מה הקושן שלנו? מה עצם היותנו כאן? על בסיס מה אנחנו בכלל נמצאים פה? איפה אתה נמצא עכשיו? בסיס, אתה בתל אביב? על בסיס זה שהעם היהודי זכאי ורשאי, כמו כל עם אחר, למדינה משל עצמו, והמדינה הזאת קמה בארץ ישראל, על בסיס היסטורי ועל בסיס האפשרויות, ויש לו את המדינה הזאת עכשיו, ובגבולות 67... אבל מה הלגיטימציה שלנו? איפה אתה גר, גדעון? בתל אביב? בתל אביב. מה הלגיטימציה שלך לשבת שם? אם אין את הקושן, את התורה, את הדבר הזה שקבע שזאת זכותנו על הארץ, והוא לא מבדיל בין תל אביב לירושלים, מתוקף מה אתה חי בתל אביב? אתה הרי לפי התיאוריה שלך, אתה כובש נתאב. בעצם ישיבתך בתל אביב, הכבושה, לשיטתך אגב, שרון, הקושן שלי הוא ההכרה בינלאומית של כל העולם בשבטי בתל אביב, והיעדר ההכרה של מדינה אחת בתבל בעולם
בשפתך ביתך. כלומר, אם אחר העולם משנה את דעתו והאירופים, נגיד, קבלו לנו סיבוב, כי לא נראה להם, אז הם יגידו לנו גם תל אביב שטח כבוש. שוכננו על ידי הערבים שגם תל אביב ושטח כבוש, אתה קם והולך, תיאוריה. לא, אני לא קם והולך. אבל למה? אבל אם אתה מאבד את ההכרה הבינלאומית. אבל אתה לא תאבד את ההכרה הבינלאומית, כי ההכרה הזאת ניתנה, היא לא הולכת אחורה. ההכרה הזאת ניתנה, הלגיטימציה לעם היהודי להקים מדינה בארץ ישראל ניתנה, ואין שום ערעור עליה. בניגוד למה שמספרים על דלגיטימציה ורוצים לגרש אותנו לים, אף אחד לא רוצה לגרש אותנו לים, זולת כל מיני קיצונים תראה, אתה כותב, תימונים. ישראל הגיבה באופן אוטומטי ואחיד, כמו שהיא מגיבה אחרי כל פיגוע עם הרוגים ישראלים, מנסה להראות שדין דרוזי במדים כדין יהודי, ענישה קולקטיבית ותגובות מתלהמות, הר הבית נסגר ליומיים כי צריך לעשות משהו, לכם גם נהרסו סוכות האבלים באום אל-פחם, אולי כתחליף להרס הבתים, צעד מקומם של מניעת הזכות להתאבל. אני באמת באמת מנסה להבין, אם אין בתוך גדעון לוי קצת יהודי שאומר לעצמו, מה אני כותב כאן, נגד מי אני כותב כאן, כמה שנאה עצמית יש לי, מה קורה איתי, איפה, או שהכל נועד כדי שאתה יודע, בסוף הדבר הזה יעדהד מהעיתון ויגרום לאיזשהו שיח סביבך, שזה זה צורך, באמת, אני לא אומר את זה כדי להעליב, אני לא אומר את זה כדי להריב, בתשומת לב, אולי מתמכרים לזה, אולי הולכים עוד צעד ועוד צעד כדי להצדיק את זה. אני רוצה לשאול אותך, האם אתה מעלה על דעתך שרוצח מתואב שרצח את שלושת ילדיו, ונגיד חוסל בידי המשטרה, האם אתה מעלה על דעתך למנוע ממשפחתו לשבת שבעה? כן, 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 כי הרוצח הנתאב הזה, אני אסביר לך, במקרה הזה, במקרה הזה, הרוצח הנתאב הזה, שהמשפחה שלו מקימה סוכת אבלים בתוך אום אל-פחם, שטח ישראלי לכל דבר, היא בעצם מעודדת רצח, היא עושה לו גלוריפיקציה. היא אומרת, זה בסדר, זה לגיטימי, זה לא משנה איפה זה קרה, מותר, מותר להקים סוכת אבלים, במקום להתאבל בשקט בבית עם כל הבושה, ולחשוב מה עושים מחר בבוקר, כדי לברוח מהקיצוניות החולנית, הרצחנית הזאת, שאתה מגנה אותה. ובמקרה הזה, אתה נותן לה לגיטימציה, אתה אומר, מסכנים, המשפחות של הרוצחים הנתאבים האלה, איך אנחנו, הקלגסים, מפרקים להם את סוכות האבלים, ולא נותנים להם להזיל דמעה על התינופות האלה שהם שלחו לירושלים. אתה מצליח להבין את זה? מהמקום הזה שכל ישראלי מרגיש היום צורך להגיד לך את הדברים האלה בצורה בוטה, למרות שזה המאמר אולי האלף שלך שגורם להתקוממות כשקוראים אותו. זה פשוט בלתי נסבל לעין של יהודי בבוקר שבו, בבוקר שבו אנחנו מבקים עוד פיגוע בהר הבית. קודם כל, אני לא בטוח שאתה מדבר בשם כל הישראלים. 95% מהם. אני לא יודע, אני לא יודע. הרוב אין ספק, אבל אני לא בטוח שאתה צודק במספרים. אבל אני רוצה לשאול אותך דבר אחר. אתה ודאי היית פעם ברמת אביב ג' נכון? כן, יצא לי. אתה מכיר שם את הרחובות, את שמות הרחובות, על שמי רוב הרחובות שם קרויים. אתה יודע שהם קרויים על שם טרוריסטים של ממש, שזרקו פצצות לאוטובוסים, וזרקו פצצות בשווקים, והרגו אזרחים, עולי הגרדום, טרוריסטים לכל דבר, והם גיבורים לאומיים שלנו ובצדק. קודם כל, אני מוחה על הביטוי טרוריסטים, הם מבחינתי... מה, מישהו שזורק פצצה לתוך אוטובוס הוא לא טרוריסט? מה הוא? אני אסביר לך, הם נאבקו על זכותנו להיות בארץ הקודש, ארצנו שלנו, שניתנה לנו מהתורה, והייתה תחת כיבוש באמת. היא הייתה תחת כיבוש באמת. עכשיו, לערבים שאתה... עכשיו, תשמע, אם אתה רוצה עכשיו להיכנס לדיון, אני מוכן, אתה יודע מה, אני מוכן שכל השעה השנייה תהיה שיחה עם גדעון לוי. יושב כאן ממולי האורך, ויושב את המפיקה, והשיחה הזאת לא תוכננה מראש, אבל אין לי בעל לנהל אותה איתך, כל עוד זה יימשך כך. ותיתן לי גם תשובות אמיתיות פעם אחת, תתמודד עם ההיסטוריה. הרי אתה יודע שהעם היהודי, אתה יודע מה הם שורשיו בהיסטוריה, ומהו הקושן שלנו, והיכן היסודות, והיכן השורש. תסביר לי מתי, כמה העם הפלסטיני הזה, מתי, איפה יש לך תימוכין בהיסטוריה, ואתה איש אינטליגנטי להקמתו של עם פלסטיני. תספר לי איך לא מדובר באסופה של אנשים שהסתננו מכאן, ממצרים, מירדן ומסוריה, והחליטו יום אחד שהם עם. מה היה לפני 67? תן לי פעם אחת תשובה אינטליגנטית, ברורה, מובנת, ולא איזושהי סיסמה נבובה שאתם מדקלמים בשמאל הקיצוני כל הזמן. תסביר לי, מתי קם העם הזה?
מתי הוא קם? יש לי חדשות בשבילך, גם אם הוא קם לפני שעה, הוא עם. אז מה יקרה, תגיד? נניח הוא קם לפני שעה. אוקיי, לשיטתך, אם בעוד שעה, כל המסתננים הזרים שהתנחלו בדרום תל אביב, יחליטו שהם ממציאים דגל משל עצמם והמנון משל עצמם וקוראים להם עם, ויגידו שהכיבוש בתל אביב לא מוצאכם ביניהם. מה תגיד? על הבסיס הזה גם כאן יהיה מדובר בעם. השעון, אתה הרי יודע שאתה מדבר באופן מופרך לגמרי. למה? כי אני אגיד לך בדיוק למה. כי הפלסטינים חיים כאן מאות שנים, אבל זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי. יש פה פלסטינים... למה אתה משמיע את זה אם זה לא רלוונטי? לא, כי אני משמיע את זה... זה לא טיעון, גם אם חיים כאן 100 שנה, או לנוף. לא, ולא לקבל את הטיעון שלך שמדובר במספרים... אבל מה המסמך שעליו הם מתבססים כשהם אומרים זה שלנו כאן? מה המסמך? אז אני עכשיו... מה המבואם? אני יודע להביא את כל הציטוטים על קודשת ירושלים, ועל זכותנו על הארץ, וגבולות הארץ על פי התורה, וזה הבסיס היחיד להימצאותנו כאן, אתה בתל אביב ואני כאן בגבעת זאב. אגב, שבאתי לכאן בבוקר, אני נשבע לך, לא ראיתי על הכביש שום קו ירוק. שום קו ירוק. לא היה קו. אין קו ירוק יותר. אין כלום. אין קו ירוק, הוא נמחק לגמרי. אני אומר לך שקודם כל, ריבונות על סמך ספר דתי היא בעיניי לא מספיקה. אז יש לך בעיה להסביר לי על סמך מה אתה יושב בתל אביב. לא, רק בגלל התנך אנחנו פה, כי לא כולנו מאמינים בתנך, כן? ועדיין אנחנו מאמינים בזכותנו להיות כאן, כן? אז הקושן, בגלל שאברהם אבינו הסתובב שם, הוא לא קושן. מצטער, הוא לא קושן. אין לך שום הצדקה אחרת להסביר לי את הנוכחות שלך בתל אביב. גם אם אתה אומר שהקהילה הבינלאומית היא מבחינתך ראה וקדש. יכול להיות שהקהילה הבינלאומית אתה, ואתה עושה לעצמך חיים קלים. יכול להיות. הרי ישבו, כמו שאתה קורא להם, פלסטינים בתל אביב, אתה גירשת אותם מבתיהם. אין ספק. אז מה אתה עושה שם? אני מאוד מצטער על זה אגב, אני מאוד מאוד מצטער על זה. אז איך אתה יכול לישון בלילה אבל? איפה המצפון שלך? מה הוא? המצפון שלי מייסר אותי מאוד. מה הוא סלקטיבי? ואני מאוד מצטער שגירשנו, ואני אומר לך שיכולנו לחיות כאן ביחד בלי לגרש, ועדיין לממש את זכותנו, בלי לגרש, ודאי לא לגרש את כולם כמו שעשינו, 600 אלף איש, כן? ודאי עם אפשרות לחלקם לפחות לחזור, יכולנו לעשות את זה, לא רצינו לעשות את זה, וזה מאוד מייסר אותי, בוודאי. טוב, מה אני אגיד לך? תודה לשמוע ביקורת. לדעתי הטקסט שלך הבוקר מבחיל ומקומם. מה הוא עושה? מבחיל ומקומם. טוב, אני חושב אחרת כמובן, אבל זאת זכותך מלאה לחשוב. גדעון לוי, תודה. תודה.